אני ממש מתרגשת לדבר איתך היום. אני גם. אני אמרתי לך לפני שנפגשנו, שאתה עוסק בדברים שהם באמת, בגיל שלך יותר הולכים באיזשהו מסלול רגיל, ואתה רוצה להוציא החוצה את היצירה שלך, וחוקר גם את הדרך הכי טובה לעשות את זה. כאילו, אתה באיזשהו מסע שאני מאוד מאוד מזדהה איתו. לגמרי. מסע של יצירה, מסע של לבטא את עצמי ולעשות עם זה טוב בעולם. אז אנחנו הולכים לדבר על זה היום, גם על מה זה יצירה בשבילך. אני ממש מסקרנית, כי אתה באמת מתעסק בזה, וככה פרספקטיבה שלך מסקרנת בשבילי, וגם בשביל מי שיאזין. אז אולי קודם תציג את עצמך, ומה אתה עושה, ואיך זה נראה באמת העולם שבו אתה יוצר, ואז משם כזה נצלול. טוב, אז קודם כל כיף להיות פה. וגם עקבתי אחרייך דרך הקהילה הזאת של ההופעות רחוב וכזה. אני אישית עוד לא יצא לי להופיע ברחוב, אבל זה גם יקרה. אבל אני אציג את עצמי, קוראים לי רועי רכס, אני בן 19 וחצי, גר ברקפת במסגר. מוזיקאי, יוצר, ולאחרונה גם פתחתי איזושהי קהילה שקוראים לה יוצרים אחרת, שבה אני מתעסק ביצירתיות וביצירה, ואיך אפשר עם הדבר הזה להשיג חיים יותר טובים וחופש פנימי כזה. אז אנחנו ממש קולגות, כי גם יוצרים לאור, זה משהו שאני כזה הרגשתי שאני רוצה להביא, ואתה, בעצם, מה זה אומר היוצרים אחרת בשבילך? כאילו, איך זה התחיל? הרצון הזה, קודם כל אני מניחה שהרצון ליצור קהילה זה משהו שהוא מובן, אבל אולי תספר על זה קצת, באמת מה זה אומר בשבילך ליצור אחרת, ומה יש שם, ומה אתה מביא שם. הקהילה הזאת זה משהו שהתגלגל, נראה לי כמו כל דבר כזה, אבל אם אני שם את האצבע איפה זה התחיל, אז זה התחיל שגיליתי את הספר של ג'וליה קמרון, דרך האמן, שקראתי אותו, ותוך כדי הקריאה הבנתי שזה נושא שמאוד מעניין אותי. היצירתיות והיצירה. שלמי שלא מכיר מה יש בספר באמת. אז דרך האמן זה ספר שהיא כתבה בשנות ה-80 לדעתי, יכול להיות שאני טועה, שזה בעצם ספר שהוא כמו קורס, כאילו יש שם שבועות כזה, ואפשר לעבור את זה כמו קורס, אפשר גם סתם לקרוא את זה, שיש בכל פרק איזה משימות, ובעצם כל המטרה של הספר הזה זה לעזור לאנשים להתגבר על חסמי יצירה. ניגע אחרי זה מה זה חסמי יצירה, אבל הספר הזה הוא פתח לי איזושהי זווית לנושא הזה שעוד לא הכרתי, כי כאילו כן עסקתי ביצירה, אני מוזיקאי. היית שר, היית מופיע, אבל זה פתאום פתח לך משהו אחר. וזה פתאום שם לי איזה זרקור לדבר הזה, שהייתי, כאילו עשיתי אותו בלי לשים לב. מה זה בעצם, מה עשית, מה היה שם? אני לא יודע, כל התהליך הזה של לכתוב שיר, כל התהליך הזה של היצירה, כאילו עשיתי אותו בלי להיות מודע בכלל למה שקורה שם. הדרך בעצם להוציא את זה ממך, אתה אומר, היה שם כל מיני דברים שראית בספר ופעלת בהם בלי בכלל לדעת. כן. כן. ואז קראתי את הספר הזה, ואני לא בדיוק זוכר מתי, עלה איזשהו שלב שרציתי להעביר אותו ביחד עם עוד אנשים. אז היוצרים אחרת בכלל להתחיל העברתי איזה כמה שיעורים בפייסבוק הזה, פתחתי שם איזה משהו, זה היה לפני, בקיץ ידעתי, אוגוסט-ספטמבר כזה, זה ממש חדש הדבר הזה. כן. ואז התחלתי להעביר שיעורים, כי ממש לפי הזה, פרק אחד, מדבר על הפרק וכזה. כן. וקלטתי שזה היה לי נורא כיף, כזה פרסמתי קצת בפייסבוק, פתחתי איזה קבוצת וואטסאפ, נכנסו קצת אנשים, וזה היה מגניב, ואז היה לי עכשיו איזה חודשיים כזה של הפסקה, לא נגעתי בזה, ולאחרונה, ממש לאחרונה, חזרתי לזה, כזה בכל הכוח, גם הקלטתי פרק עם אסף דן, החבר טוב, שעלה ליוטיוב. על יצירתיות בעצם דיברתם שם, על מה זה אומר, על... ניסינו בעיקר בשביל עצמנו, להסביר לנו את הדבר הזה, אמרנו, נעשה מזה פודקאסט על הדרך, אני חושב שיצא פודקאסט יפה. ומה היו התובנות שם ככה? בקצרה, מה זה יצירתיות בשבילך? מה זה יצירתיות בשבילי? אז הוא גם שאל אותי, זאת השאלה הראשונה שהוא שאל אותי בפודקאסט שם, וכזה לקחתי איזה נשימה, כי זה באמת נושא שהוא מאוד רחב. אני עדיין מנסה לענות על השאלה הזאת, כאילו הוא נוגע בכל כך הרבה נושאים, אבל לדעתי יצירתיות בשבילי, זה כלי שהוא חובה לבן אדם, אם הוא רוצה לחיות את החיים שהוא רוצה,
ולהיות מאושר, ולהגשים את החלומות שלו. ואני עוד מנסה לפענח את זה ולהוריד את זה קצת יותר לקרקע, כי זה באמת נושאים מאוד נכון, מאוד זה הרבה גבוהים, דברים. אבל יש גם את כל ההתפתחות אישית, שתמיד מדברת על מלא מלא סוגים של דברים שאפשר לעשות, ואתה אומר, בשבילי היצירתיות זה הדבר שאני לוקח ככלי לחיות את החיים הכי טובים. כאילו יש מלא מלא דברים, סתם יש את מועדון 5 בבוקר, ויש כן. תזונאים, ויש ספורטאים, ויש מלא מלא תחומים. אתה אומר, יצירתיות זה הדבר שאני רוצה, שמבחינתי זה הדבר בין היתר, כן, כאילו לגמרי. בין עוד דברים. לגמרי. כן. ואז איך זה נראה אצלך? זאת אומרת, איך אתה מכניס את היצירתיות הזאת שאתה אומר, זה כלי, וזה דרך שאני חוקר אותה, אז איך זה נראה אצלך בפועל, ובאמת, כדי שגם לתת השראה למי שמתחבר לדבר הזה, כן. איך אפשר לפעול בזה? אז דבר ראשון, אני מזמין את כולם פה להיכנס לקהילה, שאני מתחיל להעביר שם תוכן כזה, לא יודע, על בסיס יומי, אבל אני מתחיל נגיד כל יום שישי לכתוב איזה מאמר שקשור על יצירתיות וכזה, שבעצם אני לא מגדיר את עצמי עכשיו כאילו, קהילה הזאת אני לומד ביחד עם מי שנכנס לשם, אני כאילו... שזה הכי אותנטי, אתה בעצם כן. משתף מתוך הדרך שלך ומזמין אנשים להצטרף לזה. לגמרי. אז... אבל איך שאני רואה את תהליך יצירה שלי, זה לאפשר לעצמי גם להיות פתוח בלי שיפוטיות למה שבא, אם אני נגיד משווה את זה למוזיקה ושאני בא לכתוב שיר, אני מאוד אוהב ברגעים הראשונים של השיר, נגיד אם זה באולפן וחבר שם לי איזה ביט או איזה מנגינה, או שאני עם הגיטרה, אז מה שעולה לי לראש באותו רגע, אני כותב, זה כאילו מאוד הרגע הראשוני הזה, ומאוד לנסות לא לשפוט ובאמת להביא רגע את האותנטיות שלי פנימה, כי אפשר לבוא לתהליך יצירה בלי שיפוטיות, ואז זה יוצא הכי אותנטי שיש. כן, אבל איך אתה מנטרל את הקולות האלה? כי אני חושבת שאני מכירה הרבה אנשים שאוהבים לשיר, אוהבים לעשות מוזיקה. איך אתה מצליח לנטרל איזה קולות של כזה... באמת להביא את מה שיש לך כרגע, כמו שאתה אומר, כי יש הרבה דברים שיכולים לחסום אותנו ולעצור אותנו מלהביא את זה. לגמרי. אני חושב שזה תהליך, זה לא פשוט, אבל זה בעיקר בפעולות הכי קטנות שיש, פשוט להתחיל להקשיב לעצמך. ואז זה בא יותר בקלות, ככל שאתה עושה את זה יותר. מה זה בפעולות הכי קטנות? אתה מתכוון ממש ביום-יום? כאילו ממש ביום-יום, אפילו לא להתייחס לזה כאיזה משהו כל כך רציני אפילו. להקליל את כל הדבר. באמת, כי... כן. לפעמים אנשים ניגשים לדבר הזה, אם אני סתם לוקח את המוזיקה כדבר ספציפי, נגיד את תהליך של פרויקט, או תהליך של זה, ואז ישר אומרים איך אני אעשה את זה, ואיך זה הכי יצליח, ואיך אנשים הכי אוהבו את זה, ואיך... אז כאילו אם אתה מתייחס לזה בתור... אני פה, ויש לי ממש רצון לכתוב שיר, או לעשות מוזיקה, בלי להתייחס האם אני עושה מזה קריירה אפילו עכשיו. כאילו ממש לעקוב אחרי, ולעשות את זה צעד צעד, ללכת בדרך. כאילו אתה אומר, רגע, אני מקליל את זה, אני לא עכשיו לוקח את זה, אני כותב עכשיו שיר שחייב להגיע לקיסריה. כן. יש בי איזה משהו קטן שרוצה עכשיו לצאת, קטן, גדול. אני חייב להוציא את זה החוצה. אני כאילו חייב להוציא את זה החוצה. אתה מדבר על הבעירה הזאת שחייבת לצאת החוצה, ואז היא בעצם קונטרה לכל הפחדים שיש כאילו, שמגיעים. כשאתה נותן את זה לצאת החוצה, אז קורים כמה דברים מדהימים. אחד, זה פשוט, אתה מרגיש חופש מטורף. 2, אתה מאושר. ו3, אתה מתחיל לפלס לעצמך איזה דרך ייחודית משלך, כי אין אף אחד כמוך. את יכולה לכתוב שיר ואני יכול לכתוב שיר, וזה לא יהיה אותו דבר. אז זה מתחבר למה שאמרתי בהתחלה, שאיך אני רואה יצירתיות מה זה נותן, הדברים האלה זה מה שזה נותן. כי הדרך להיות מאושר לדעתי זה להתחיל לעשות את הדברים שאתה רוצה. ויצירתיות זה הכלי לעשות את זה. נכון. זה באמת כמו שאמרנו קודם, שזה הכלי שאתה דבק בו. אז בעצם אפשר להגיד שאתה מוזיקאי ואתה חוקר יצירתיות ואתה יוצר קהילה ליוצרים. ולמה יוצרים אחרת? למה דווקא השם הזה הגיע לך? אני חושב אני מציע פה איזושהי דרך שלדעתי היא הדרך הנכונה לאיך ליצור. עכשיו קצת קשה לי עם המשפט הזה, אבל אני מאוד מאמין אני מנגיש פה איזה משהו שהוא קצת לא כל כך הולך היום. בוא נגיד ככה יכול להיות שאני טועה גם, כן? אתה מרגיש שאתה קצת שונה בנוף. כן. באיזה אופן? מה זה אומר?
באופן שאני מאוד, מאוד מדגיש את החופש בתהליך של היצירה, ומאוד כאילו נותן לאנשים כזה... לא יודע, תהליך של יצירה אמור להיות כיף כזה, להתפרע, ולא יודע, שמסביב כזה, אפילו אני מוציא את זה רגע מהמוזיקה. כאילו מסביב החיים כל כך כזה, אתה צריך לעשות ככה, ואתה צריך לעשות ככה. אז אולי תגיד באמת על החיים שלך קצת. בעצם אתה מרגיש שאתה הולך מתוך איזשהו תלם רגיל, אתה קצת יוצא ממנו. ממש מרגיש ככה. אז מה זה אומר? איך זה נראה? כי אתה אומר, אני מביא את זה ביצירה שלי, אבל כזה אולי תכניס אותנו קצת לחיים עצמם. איך אתה קצת מרגיש שאתה שונה בנוף? אז זהו, כל הדבר הזה של אינטואיציה ולהקשיב לעצמי, שאני חושב שהכל הזה, שאתה מתחיל להקשיב לעצמו, אז אתה בעצם ממקסם את החיים שלך. ועכשיו אצלי אני מרגיש שאני... למה אני מרגיש שאני כל כך מחובר אליו? כי עברתי איתו איזושהי דרך עם הדבר הזה. בקצרה אני אספר שאני סיימתי שנת שירות. והשלב הבא היה צבא. ואז התחילו לעלות בכל מיני שאלות, ומה אני רוצה לעשות, איך אני רוצה לתרום, האם אני רוצה להיות בקרבי, האם אני לא רוצה להיות בקרבי, מה בא לי לעשות בצבא. כאילו מאוד הוצאתי רגע את החוק גיוס חובה הזה. שזה כבר דבר שהוא גדול מאוד, כן. כי זה כל כך מובנה בנו. רגע, כאילו אין ספק אנשים לא שמים לרוב סימן שאלה על חוק גיוס חובה. אתה שמת אותו, ומה קרה שם? באמת, מה הבנת? זה היה תהליך מאוד לא פשוט, אבל בגדול הבנתי שמאוד לא מתאימה לי המסגרת הצבאית למה שאני מחפש, וזה כאילו אפילו קצת קשה להסביר את זה. בהתחלה מאוד היה לי צורך להסביר את עצמי ולהראות שאני בסדר, וכאילו לקבל איזשהו אישור מבחוץ. כי בעצם הסביבה היה לה קצת מוזר לקבל ולהבין את ההחלטה הזאת. כן, זה שונה בנוף, כזה... רגע כזה לקבל איזשהו אישור על זה שאני... ולא קיבלתי אותו. עכשיו, למה לא קיבלתי אותו? לדעתי כי אני עוד לא נתתי לעצמי את האישור שזה בסדר. אני חושב שעכשיו אני במקום שלקחתי את ההחלטה באמת שאני הולך לעשות שירות לאומי. הבנתי בתוך עצמי שאני לא חייב להסביר, כאילו. שאין איזה הסבר כאילו לקול הזה. בסוף ניסיתי להסביר איזשהו קול פנימי שאמר לי, מין תחושה כזאת של שמה לא יהיה לי טוב, ואין לה הסבר במילים. ולא בטוח שאת תביני אותה, כמו שאת תעשי משהו, אבל לא בטוח יבין אותו. זה יכול לראות מוזר מהצד או הזוי, אבל בשבילך זה יעשה לך הכי טוב בעולם. אולי אנשים יבינו את זה בדיעבד. אתה עכשיו הולך עם איזושהי תחושת בטן, שאחרי זה בדיעבד תוכל לחבר את הנקודות ולהסביר. אבל אתה אומר כרגע בנקודה הזאת, כאילו, תבינו, לא תבינו, זה האמת שלי, ואני הולך איתה. אז כל התהליך הזה שעברתי איתו, שזה היה מאוד כזה, הצעד הזה שעשיתי, שהלכתי עם התחושה שלי, מאוד חיזק לי את הדבר הזה של ללכת עם הקול הזה. אז יוצרים אחרת, השם הזה, אני חושב שהוא בא מאיזשהו מקום של לאפשר לעצמך להיות שונה, להיות אחר, ליצור אחרת, לא לעשות את מה שכולם עושים. זה משעמם. אבל, כי בסוף באמת, היצירתיות זה בעצם לעקוב אחרי איזשהו קול שעולה בך ואומר לך, תוציא את זה, תיצור את זה. ואם אתה מקשיב לו, אז אתה הולך לפי זה, ואם אתה לא מקשיב לו, אז אתה מקשה על עצמך, באיזשהו מקום אתה שם את עצמך בתוך איזשהו מקום אחרי זה מתישהו יתפוצץ לך בפנים, וכזה, שמע, זה לא המקום שלך, כאילו. אז אתה לא מחכה לקום בגיל 40-50, באיזה דרך מאוד מוסללת, ולהגיד, בוא מה קורה עם החיים שלי? אתה עכשיו בגיל, אפילו לא 20, אומר, אני בוחר את האמת שלי בעצמי, והולך בה ודובק בה, למרות שאולי אנשים בסביבה לא מבינים, ואתה מרגיש שונה בעוד מקומות בחיים, חוץ מהבחירה הזאת של הצבא באמת, מה שהחלטת לעשות? אני לא יודע אם, לא מרגיש שונה, בסוף אנחנו כאילו, לקחתי פה איזה מסלול, אבל גם את זה אני כאילו, בהתחלה עשיתי מזה איזשהו דבר כל כך מוגזם. גם את זה למדתי להקליל, שבסוף, את יודעת, אנחנו כולנו בני אדם, אנחנו כולנו פה
פה בעם הזה, וזה... יש משהו מאוד יפה שלכל אחד יש את הדבר השונה הזה, שאני מאוד הרגשתי, תמיד הרגשתי את הצורך הזה לתרום, מאוד רציתי לתת מעצמי, גם אם, כאילו, ידעתי שאם אני לא הולך לצבא, אני הולך לעשות שירות לאומי, כאילו, מאוד רציתי את זה. אז אני חושב שזה נורא יפה שיש פה איזה פסיפס, ובאמת יש פה פסיפס, ואם אנחנו נותנים לפסיפס הזה להתגלות, אז יהיה עולם יותר יפה. אז אני לא מרגיש שונה, אני מרגיש שאני פשוט כאילו. וגם הדרך הזאת שאתה עוקב אחרי האמת שלך, אתה יודעת, אני לא יודע מה יקרה, אבל אני כאילו מאוד נהנה מהדרך. זה כאילו... גם התהליך שלי כמוזיקאי, אז איך שאני רואה את זה, אז כאילו ברור לי מה אני צריך לעשות בשביל להגיע להצלחה, וכן בא לי בסוף שישמעו את השירים שלי ושיאהבו אותם, זה לא שלא בא לי. אני לא מוציא את זה, אבל אני כאילו כן נהנה מהדרך הזאת, כאילו, אני רוצה לעשות הופעה, אז אני עושה הופעה. אני רוצה להתחיל לעשות פודקאסט, אז אני עושה פודקאסט. אני כאילו מאפשר לעצמי להוציא את הרעיונות שלי החוצה. מדהים. ולאט לאט אתה רואה שוואלה, אתה מתקדם, כי ככה אתה מתקדם. ככה אתה נהיה יותר... ומה אתה חושב מאפשר לך בגיל שלך ובמסלול שלך, מאפשר לעצמך את החופש הזה ואת הקפיצה למים. אני באמת רואה בזה משהו מעורר השראה, כי זה קפיצה למים שהרבה אנשים מפחדים לעשות, ומה אתה חושב מאפשר לך פשוט לעשות את זה, ולא משנה עכשיו אם זה ביצה, אם זה מים קרים, אם זה מים לא ידועים, מה יש שם במסלול הזה שאני בוחר, איזה כלים באמת אתה חושב שמאפשרים לך לפעול ככה? דבר ראשון, אני רוצה להגיד שהדבר הזה הוא טמון בכולם, כאילו היצירתיות העזה? הכוח הזה לקפוץ למים, זה משהו זה קיים בכולם. אני יכול להגיד שמה שממש עוזר לי, והיא גם אומרת את זה בספר, בעיקרון הראשון של הספר, היא קוראת לזה כוח הרוח. אני מאוד מאמין באלוהים, באיזה כוח עליון, ובתהליך היצירתיות, גם אם אנשים לא מאמינים, אני לא עכשיו... אז כאילו לתפוס שיש פה איזה משהו שרוצה שתוציא את עצמך החוצה, ורוצה שתלך אחרי הקול הזה, רוצה שתביא את עצמך לעולם, בשביל זה באת על פה בסוף, לא להיות איזה עוקב אחרי הרצונות של מישהו אחר, אלא להיות אתה. אז זה מאוד מחזק אותי, כי אני תופס את הידיעה הזאת שהקול הזה לא בא סתם, ואם אני מקשיב לו, אני מבטא את עצמי בעולם הזה. אם אני לא מקשיב לו, אני באיזשהו מקום מפספס פה את הכוונה של למה אני פה. אז מתוך אמונה במשהו גדול יותר ממך, אתה אומר, מה שאני שומע עכשיו בתוכי, זה גדול באמת ממי שאני, ואני אוציא את זה. כאילו, אני יודע שאני צריך להקשיב לו, כי זה גדול ממני, ואז בעצם זה עוזר לך יותר לקפוץ למים ולהעיז. כן, לגמרי. לא יודע אם הוא יותר גדול ממני אפילו. כמו שהוא חלק ממך אולי? כן, בדיוק. כן. בדיוק. אבל אני כאילו באמת, איך שאני תופס את זה, ברגע שאתה מקשיב לו, וזה למה אני כל כך כאילו מעיז ללכת על זה, כי לדעתי הקול הזה שאומר לך לעשות משהו, זה כמו מצפן למקסם את החיים שלך, את החוויית חיים פה, ואז זה עוזר לי, כי אני שומע את הקול הזה, ואז אני עולה באיזו שאלה, וגם גם פה, להגיע לפה, היה לי פה איזה פחד מסוים. בטח. אבל אז כאילו אני שואל את עצמי, האם אני אתחרט על זה שאני לא אעשה את זה, או מה אני ארוויח מלא לעשות את זה? כלום. כנראה אתה תישאר במקום. בשביל להתקדם, ובשביל להיות יותר מאושר, בשביל להתפתח, ובשביל... צריך להיות מאוד קשוב לעצמך, ולהעיז ללכת אחרי מה שאתה רוצה. גם פה היה לי, וגם עם להוציא שיר החוצה, וגם לפתוח את הקהילה הזאת, וגם כל דבר שאני עושה בעצם שהוא יצירה, תמיד יש איזה מחסום שאתה צריך לעבור, אבל אם אתה עובר אותו, אז אתה לאט לאט מגלה את החופש הזה בלהיות מי שאתה. כן. גם פה אני יכול להגיד, וכל הדבר הזה שפתחתי, שבסוף, אתה יודעת, אני כאילו בא לפודקאסט, ואני בן 19 וחצי, וכאילו לדבר על נושאים כל כך גדולים, כאילו, מי אתה? מה יש לך כזה? למה שיקשיבו לך בכלל? אבל אז כזה אמרתי, שלא יקשיבו לי, מה אכפת לי? אני רוצה לעשות את זה. כאילו, לא ממקום אגואיסטי לאו דווקא, אבל ממקום של
לי זה עושה טוב, אני נהנה לדבר על זה, אני נהנה לחקור את זה וללמוד את זה, ובא לי ללכת עכשיו לפודקאסט, אז למה שאני לא אלך? לך תדע במי זה ייגע גם. נכון, אני גם כן. לא יודע, אנחנו כאילו נכנסים לכל כך הרבה שאלות ופחדים של מה יהיה ומי יאהב, שזה כזה החסם הכי גדול בעולם, שזה פשוט חוסם אותנו מלהיות מי שאנחנו, כאילו חסמי יצירה, זה בסוף פשוט מונע מאיתנו לחיות את החיים שלנו, תכלס. כן. אתה לומד בדרך שלך, איך לאט לאט להוריד אותם, ולהמשיך אולי אפילו יחד איתם, אבל ככה, כן, מרגיש זה לי לא... שהחקר שלך זה ממש ביחד עם כל הדברים האלה, אתה אומר כאילו, אני ממשיך, כאילו אני חושש, או אני לא בטוח, או עולים לי הקולות האלה כמו לכולם, אני ממשיך איתם, ואני כאילו למרות הכל. כן, לומדת את הדרך איתם. כן, כי זה יפה, כי בדיעבד, שאתה מסתכל על המהלכים שעשית, המהלכים שעקבת אחריהם, אתה אומר, וואו, כאילו, איזה כיף שעשיתי את זה. כל התהליך שעברתי מול הצבא, זה היה תקופה מאוד, מאוד מפתחת, כי זה באמת היה, התמודדתי פה עם שאלה שאילצה אותי רגע להתבונן פנימה ולהסתכל כזה, זה היה תהליך מאוד, אני עכשיו בסוף שלו, זה היה פה 4 חודשים שעברתי איזושהי דרך שהיא, היו רגעים מאוד לא פשוטים כזה, של בלבול וייאוש ומה קורה איתי, ועכשיו אני מרגיש מעולה, כאילו אני מאושר שעשיתי את הבחירה הזאת. כן, זה מרגיש נכון, כן. אז... אני בטוחה שלכולם יש בחיים רגעים כאלה של צומת דרכים. כל הזמן יש לנו את זה, גם אני חווה את זה, גם אתה תחווה את זה עוד המון, כולם חווים את זה כל הזמן. אתה כבר אחרי שבחרת באמת שלך ואתה יודע שזה מרגיש טוב, אבל כן, זה תמיד כזה חלק מהחיים, לבחור כל הזמן לבחור מחדש בצמתים שאנחנו מגיעים אליהם, ונראה שהלכת עם האמת שלך, וזה ממש מעורר השראה, כי זה לא ברור מאליו. יש אנשים שיותר קשה, כאילו זה לא קל לבחור באמת. זה לא קל בכלל, גם לי לא היה קל, זה לא שאני עכשיו איזה... כן. כן. איזה בן אדם מיוחד, אני כאילו כמו כולם בסוף, זה היה לי לא פשוט בכלל, גם... כן. תהליך של בחירה כזאת גדולה זה תהליך מעניין, כי היה המון רגעים שהיה לי קשה לזקק את הקול הזה, את מה אני באמת רוצה. כי כל הזמן, כאילו, כביכול בבחירה שלי על ללכת לצבא היה יותר קל, זה היה עם פחות התמודדויות. כן. והיה לי מאוד קשה בהתחלה לבחור במשהו שאני רוצה, אבל הוא מצריך ממני התמודדות הרבה יותר גדולה. אם זה בהתחלה, איך לחשוף את זה, זה ממש כמו לצאת מהארון קצת. כן, יש הרבה ארונות מכל מסוגים. כן, מול ההורים ומול החברים ומול המקום שאני חי בו, ובתוך סיטואציה כזאת מטורפת של מלחמה וכזה, ומה, עכשיו אתה לא הולך להתגייס. כאילו היה שם התהליך של הזיקוק הזה, של ההקשבה, זה היה תהליך מאוד לא פשוט. היה המון כזה, פעם אחת אני רוצה להתגייס, אבל למה אתה רוצה להתגייס פתאום? אז אתה מגלה למה. כי זה פשוט הרבה יותר נוח לי וקל לי, ומעיף ממני את כל ההתמודדויות שהתמודדתי איתם. אז תהליך של בחירה זה מעניין, אז כאילו אני גם אומר, זה קשה מאוד תוך כדי, אבל כאילו גם להקליל את זה, כי לפעמים לא חייב כזה, אני חייב להחליט עכשיו, אתה לא חייב להחליט עכשיו. לא, כאילו, זה בסוף... זה לאט לאט, הבחירה שלי, ללכת אחרי הקול שלי, היא נבנתה לאט לאט. זה לא שהחיים שלי נעצרו, ו4 חודשים הייתי בתוך השאלה הזאת. הופעתי תוך כדי, וכאילו החיים זורמים, כאילו, באמת, בסוף זה החיים די פשוטים, כאילו אנחנו עושים איזה דברים גדולים מכל דבר, אבל באמת, כאילו באנו פה, אז כאילו, בא לי להגיד... גם להקליל את ההחלטות המפחידות, זה כזה... אוקיי, גם אם עכשיו החלטתי משהו שהוא שונה, כאילו, ואני הולכת עם זה, אז כזה... הכל בסדר. כן, כאילו, זה גם... זה לא סוף העולם כשזה מפחיד כל כך. אז אם אמרת, מה, פתאום זה מתחדד לי, אמרת, מה עוזר לי לקפוץ למים, גם זה. להקליל רגע את הדבר הזה, בונה, זה לא... מה אתה עושה מזה איזה עניין? כאילו, לך תקליט פודקאסט, כאילו, מה קרה? נכון. אז זה גם מאוד עוזר. נכון. אז בוא נדבר גם על המוזיקה שלך, אם דיברנו על...
על כל העולם של יצירה, ואיך זה בשבילך, וליצור אחרת, והשוני של ללכת בדרך שלך. אז באמת המוזיקה שלך, תספר לנו כזה, מה אתה עושה בה? מוזיקה. אז בהתחלה התחלתי בהיפ-הופ, אני עדיין בהיפ-הופ, אבל יש לי 4 שירים בחוץ, עכשיו אני כזה עוד איזה חודש מוציא עוד פרויקט של 5 שירים של היפ-הופ. שאגב, בגיל 19, אמנם נועה קירל התחילה בגיל, לא יודעת, 14, אבל גם, בגיל פחות מ-20 להיות עם 4 שירים בחוץ, זה אדיר. היה משהו בילדות שלך שדחף לשם, או כזה, איך אתה ככה מאבד את כל הדבר הזה שכבר אתה יוצר הרבה? שיחקתי כדורגל תכלס, אני עד כיתה ט', אז זאת אומרת, כאילו בילדות שלי זה לא מוזיקה, לא ניגנתי, לא... אבל אני כן זוכר, נגיד שיעורי מוזיקה ביסודי, אני כאילו, היה לי את הקצב, כאילו תמיד היה תמוה בתוכי, אבל לא חשבתי על זה. התחלתי באמת לגשת לזה בתור עניין רציני, בכיתה י"ב. זה כלום, אני כאילו כלום בזמן הדבר הזה, תכלס. אבל התחלתי לכתוב, תמיד כתבתי שירים. אני זוכר את עצמי, בכיתה א' בגן כזה מקריא לאמא שירים שכתבתי. אבל... אז כאילו... התחלתי כזה, סיפרתי את זה גם בפודקאסט, אבל אני יכול לספר איך התחלתי עם המוזיקה. שבהתחלה גיליתי את האפליקציה של, קוראים לה וולוקו. וכזה, אתה שם אוזניות, שם איזה ביט ומתחיל להקליט, כזה. הייתי כותב דברים שטותיים לגמרי, אבל היה לי כיף ממש. וזה גם היה סתם בתור תחביב, הייתי משמיע את זה קצת לחברים, זה היה כיף. ואז קנו לי ליום הולדת 17, החברים שלי, קנו לי סשן הקלטות. איך הם ידעו שאתה רוצה, שזה משהו שיכול לעניין? כי זה כאילו בשנה האחרונה כתבתי והשמעתי להם, וכזה היה דיבור על זה, שכאילו שמתחיל... פתאום נכנסת לעולם הזה. כן, מתחיל להתפתח פה איזה משהו, אבל אני אף פעם לא חשבתי שזה... לא מה, אני אהיה מוזיקאי? כאילו, לא יודע. זה עוד לא היה שם הדבר הזה. ואז באמת הלכתי להקליט איזה שיר, ואז פתאום היה לי שיר מוכן ביד. וואו. ואני אפילו לא זוכר מה קרה שם, אבל פשוט הוצאתי אותו. הוצאתי אותו גם עם... כאילו, העליתי אותו לפלטפורמות, והעליתי אותו עם איזה... בלי השקעה בכלל, עם איזה תמונה של סלפי, כאילו. ואז היה בפלטפורמות איזה חודשיים, ותוך כדי התחלתי לעבוד עם חבר שלי, גם עם משגב, על מוזיקה. ובתהליך הזה, שם הבנתי בזה אני רוצה להתעסק. אבל כאילו ככה זה התחיל. כן, זאת אומרת, קצת מהקראיות. אפילו, כן. ואני חייבת להגיד שאמרת שאתה נגיד 2 עכשיו הולך בדרך הזאת של המוזיקה, זה מדהים. כאילו, זה השריר שנראה לי מאוד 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 חזק אצלך, ויכול לעורר השראה גם באחרים, ככה לחזק אותו, זה לקפוץ למים. אתה אומר כאילו, כן, כתבתי שירים תמיד, פתאום יש לי איזה מתנה לסשן הקלטות, אני מוציא את השיר ככה, as is, כאילו, ואני מתחיל לפתח את זה. וזה שריר מדהים, כי זה, אני חושבת, הדבר שמביא אותנו הכי הכי רחוק. האפשרות הזאת לקפוץ למים, להשתפר עם הדרך, אני מאוד מאמינה באיכות, ואני מאוד מאמינה בלהיות טובים במה שאנחנו עושים, ויחד עם זאת, אנחנו אף פעם לא נגיע לאיזה רמת גימור מושלמת, וכאילו צריך פשוט להתחיל ולהוציא, וזה מה שמאוד מעורר בי השראה במה שאתה מספר פה עכשיו. זה פשוט לקפוץ למים, פשוט לעשות, הופ, כבר יש לי 4 שירים בחוץ, הופ, כאילו אני חוקר יצירתיות, ותוך כדי שאני חוקר אותה, עוד אין לי ספר לכתוב על זה, אבל אני משתף אתכם במה שאני חוקר. כן. וזה מאוד מאוד מדהים במה שאתה עושה בעיניי. תודה רבה. כן. כן, שאני חושב על זה עכשיו, זה מגניב. כן. מגניב שיש לי את זה. אז אתה מופיע, יש לך את השירים בחוץ, אתה ממשיך ליצור, איך באמת אתה פועל בזה? אז עכשיו, אז כאילו היה לי בשנה האחרונה, בשנת שירות, התפתחתי עם המוזיקה שלי, שגיליתי את הגיטרה, התחלתי לנגן על גיטרה, ואז התחלתי להלחין לעצמי שירים. אז פיתחתי לעצמי איזה מין ז'אנר שמשלב בין ראפ למוזיקה שאני מלחין על הגיטרה, שהיא יותר אינדי כזאת, אני לא יודע איך להגדיר את הדבר הזה. על מה אתה כותב? על מה אני כותב? זה שאלה. נראה לי אני שואב השראה מהמוזיקה שאני שומע, מהדברים שאני חווה, מהקשיים שאני חווה. כאילו אני גם מאוד רואה את הטקסט, אני יכול לפענח שיר רק בדיעבד. כאילו אני מוצא איזה לחן, ואז אני מאוד נותן למשפטים לצאת, ואז אני פתאום כאילו, פתאום קולט על מה נכתב השיר כזה, במבט לאחור.
וזה קטע, לכתוב שיר זה כאילו אירוע קוסמי, זה מטורף. נגיד עכשיו, סתם, ממש ביום שבת, ישבתי עם חבר לג'מג'ם, וניגענו, ופתאום כאילו, היה בי רצון לכתוב שיר. כאילו, אפשר לקרוא לזה מוזה, או כאילו, רציתי לכתוב שיר. יושבים, מנגנים, ואני כזה מתחיל כזה להתכוונן, מוכן למשפטים שיעברו, זה נשמע כזה מוזר, אבל כן? ואז יצא לי יושב בשדות של... לא, בתוך שדות של נרקיסים, ישבתי ובכיתי. עכשיו בהתחלה לא הבנתי את הטקסט הזה, כאילו, מה זה? מה קשור שדות של נרקיסים? ואז הלכתי לעשות ויקיפדיה, ונרקיסים, מסתבר, זה... לא זוכר מאיפה, אולי אני יכול להקריא את זה, אבל נראה לי מהמיתולוגיה היוונית, שזה כאילו אומר קהות חושים ובלבול, ואז פתאום זה התחבר לי, כאילו. בתוך שדות של נרקיסים ישבתי ובכיתי, מסביבי התקבצו כל הפחדים שלי, מסביבי תהום ואני מרחף, האדמה שורפת, אני נשאר יחף. וכאילו אתה מסתכל על זה מאחור, אתה אומר, מה קרה פה? אין מה... כאילו, אני רק כלי בדבר הזה, זה לא, אין מצב שיש לי את היכולת לתכנן את זה ככה, זה מטורף. וואו. כן, זה הקטע המדהים. קיבלת בו מתנה להיות הצינור הזה, ואתה פותח את הצינור הזה. כולנו זה כאילו, זה הקטע. בכולנו יש את הדבר הזה. אם אנחנו נאפשר לעצמנו, אז ייצאו דברים מדהימים. כן, אז אחרי שהקראת קצת את הדבר הזה, זה נשמע עוצמתי, זה ממש עשה לי חשק ללכת לשמוע את המוזיקה שלך, וככה לשמוע את כל השירים, שמעתי חלק. אז באמת אתה מופיע, אתה יכול להזמין אנשים לבוא לשמוע מעבר, כזה מי שמקשיב ורוצה לקחת חלק. אני מופיע, התחלנו להופיע, אני כאילו עובד על, אני עכשיו מסיים פרויקט של אי-פופ של 5 שירים שעבדתי עליו בחצי שנה האחרונה, הוא ממש שלבי מיקס מאסטר, בקרוב יצא. אבל כל התהליך של המוזיקה שאני עושה עכשיו, אז בעצם אני עובד על האלבום ראשון, עם חבר ממשגב, שחר בן יתך, ניתן לו איזה שאוט-אוט. וזה יהיה אלבום, זה קפיצת מדרגה בעיניי, גם מבחינת סאונד ומוזיקה וטקסטים, אני חושב שאנחנו מביאים שם איזה משהו שהוא שונה וכנה, אבל לדבר הזה יש עוד זמן, אבל אפשר לבוא לשמוע אותנו בהופעות. כרגע אני מתכנן עוד איזושהי הופעה במרץ, כנראה באזור משגב, שהוא פחות עם... התחלנו כזו הופעה של להקות, אבל אני הולך לנגן אני וחבר שלי 2 גיטרות, אבל יהיה עוד הופעות בדרך. אני אעדכן, מזמינים לעקוב אחריי מהאינסטגרם, אם אתם... אז בשביל לשמוע את השירים שאני באמת יוצר עכשיו, אז כרגע רק בהופעות, שיש בזה איזשהו קסם. שבקרוב יצאו. הם יצאו מתישהו, אבל הם עדיין בתהליך. זהו, זה קטע. כאילו, כרגע השירים הספוטיפיי שלי זה... אני לפני 2 כזה. כן, ואז רואים את ההתפתחות כל הזמן. אבל זה גם אני. אבל אפשר להאזין, ממש. וחלומות, בוא נדבר קצת על עתיד. כזה, איפה אתה רואה את עצמך? לאן אתה שואף להגיע? מה היעדים שכזה? אתה עכשיו עם המוזיקה, אפילו לא יעדים גדולים, אבל ככה... איפה היית רוצה להיות עם כל היצירה והעשייה שלך? וואו. הייתי רוצה להמשיך את המגמה הזאת שהתחלתי, ומאוד מעניין אותי לראות לאן זה יתפתח. אני מאחל לעצמי להמשיך להיות קשוב לעצמי וכזה ללכת אחרי החלומות שלי. מאוד רוצה להיות מוזיקאי מצליח כזה, ולהמשיך להוציא מוזיקה טובה. אני באמת מרגיש שזה כאילו, זה כל כך כיף הדבר הזה, והלוואי ואנשים יאהבו אותה גם. אבל בעיקר בשבילי, כאילו להמשיך לעסוק בדבר הזה בלי סוף, ולהכיר אנשים חדשים, ולהכיר את עצמי יותר, ולחוות את העולם, ויותר את ישראל. מאוד מעניין אותי, יש שירות לאומי שאני מאוד רוצה ללכת אליו, שנקרא ברוח השטח, שהוא בעצם לחוות את הוא כאילו, הם עוסקים בחינוך דרך טבע וטיולים, שזה גם עולם שמאוד מעניין אותי. זה ממש בקצרה, כאילו. אבל בא לי מאוד, אני מרגיש, נגיד בתהליך שלי עם הצבא, הדבר שהכי חרה לי בו שאני לא הולך לצבא, זה שאני לא אכיר את הפסיפס הזה פה. כאילו, הצבא זה הזדמנות כזה, מאוד להכיר פה את האנשים, ואני בסוף מאוד אוהב פה את המדינה הזאת, מאוד אוהב מאוד מרגיש שייך אליה, מאוד רוצה לתת, מאוד מקווה שיהיה פה טוב,
כאילו בחרתי באיזה דרך שלי, אבל אני לא רוצה לפספס את הדבר הזה. אז אני מאחל לעצמי גם להכיר את ארץ ישראל ואת כל גווניה, כן. ובסוף שנהיה אנשים יותר טובים. אני מאחל לעצמנו שיפסקו פה כבר כל הריבים, מקווה מאוד שזה יגיע. אז איך אני רואה את העתיד? אני רואה אותו מאוד בהיר, מאוד כיף, מאוד שמח, ומלא בטוב. מקווה שאני אמשיך ככה. כן. אז באמת, לסיכום, אני רוצה להגיד שככה, מי שהקשיב עד עכשיו וככה לקח מתוך השיחה שלנו את הדברים, העיקר באמת זה לקפוץ למים ולהעיז, כי אז קורים הקסמים שאתה מדבר עליהם, כי אז אתה יכול באמת להמשיך את הדרך ולהיות קשוב ולהרגיש את החופש הזה שדיברת עליו. כן. ויחד עם הדרך, ללמוד כל הזמן ולהתפתח, ולא משנה באיזה גיל ולא משנה באיזה סטטוס בחיים, ללכת עם האמת הזאת שיושבת עמוק בפנים, גם אם בחוץ אין איזה היגיון שנשמע הגיוני. כן, אין נכון או לא נכון, תלכו אחרי הקול הזה, וזה פשוט יוביל אתכם למסע שהוא מדהים. כי ברגע שאתה מתחיל להקשיב לעצמך, אז זה כאילו אתה נכנס, אתה באמת קופץ למים לאיזה למין מקום לא נודע כזה. אבל זה היופי גם, כאילו, לצאת להרפתקה באיזשהו מקום, כאילו, לצאת רגע מהמקום הנוח והבטוח שאנחנו לא רוצים להישאר שם, אנחנו באנו להתקדם, להתפתח, ואני באמת מזמין את כל מי ששומע פה להיכנס, נשאיר לינקים בטח לסוף הפרק, להיכנס לקבוצה, ואנחנו מגלים את זה לאט לאט, איך אנחנו מחזקים בנו את הדבר הזה של לקפוץ למים אחרי האמת שלנו. כן, אתה מזמין בעצם אנשים לחקור את זה יחד איתך. לגמרי, אני כן מרגיש שיש לי איזה ידע מסוים שפיינחתי אותו, אבל אני כאילו גם לא יודע כלום. ככה אני מרגיש, אני באמת כאילו, אנחנו הכל וכלום בו זמנית. כן. כאילו אתה רוצה לחלוק תובנות, ואתה גם מאוד מאוד מצטנע, וכזה שם את זה במקום של נלמד את זה ביחד. כן. אז תודה, איזה כיף היה לדבר איתך, תודה. ולהביא את כל הדרך שלך, והלוואי שככה נצמח ונגשים חלומות וניצור, אמן, כי זה אמן. מה ששנינו מתעסקים בו, ואני חושבת שממגנט הרבה אנשים לזה, כי אני באמת מאמינה שכולנו נועדנו, כמו שאמרת, ליצור. אז תודה, תודה ואמן על לך, כל תודה החלומות רבה. והיצירה.